יש לי בן אדם שבשבוע שעבר הנפקתי לו רישיון, הוא אמר לי, אני 9 שנים אני מנסה להוציא את הרישיון. 9 שנים עד שגיליתי אתכם. אחי, תוך כמה זמן הוצאת לו? הוא היה לו טיפול תרופתי של חודשיים, הוא חזר, היה לו פעמיים, הוא חזר לעוד חודשיים, וכבר הוא קיבל את הרישיון אחרי חודשיים. 9 שנים וטק, פתרת לו רגע. מה, זה חתיכת תקווה לכל ה... לא משנה מה תקווה. נכון, זה נראה להם יקר. הם מדברים, קופת חולים עולה 300 שקלים. אז הוא אומר, אצלך זה עולה 4,200. סתם דוגמה, זה התיק שהכי קשה, זה יכול להגיע גם ל-2,500. אז וואו, זה יקר. אז אני מסביר להם מה הם מקבלים. שם אתה קונה ב-300 שקל את העבודה שלך, אתה מתחיל לעבוד. אתה עובד בקופת חולים בשביל להנפיק לעצמך רישיון רפואי. אתה עובד בזה במשך שנתיים, אתה לא מקבל תמורה, לא בטוחה. אצלי אני עובד בשבילך. המקסימום עבודה שאני עובד בשבילך זה 4 חודשים. זה יכול להיות גם 5 ימים, תלוי מי אתה, מה אתה צריך לעבור. בסוף זה הדרך הכי זולה. ירוק עלה, עושים סוף לכאב, כוכבית 5056.